דבר נוסף שחשוב מאוד, בתור הכנה למתן תורה, כתוב בתורה, בחומש שמות בפרשת יתרו לפני מתן תורה, ויסעו מרפידים, ויבואו מדבר סיני, ויחנו במדבר, ויחן שם ישראל נגד ההר. שואלים חז"ל, מהו שינוי הלשונות? קודם כתוב, ויחנו במדבר, לשון רבים, אחרי זה, ויחן שם ישראל נגד ההר, לשון יחיד, ממש מילה אחרי מילה כמעט, מילים סותרות, קודם כתוב בלשון רבים, אחרי זה בלשון יחיד, אומרים חז"ל. ברגע שהם התקרבו להר סיני, שהם ידעו שזה הר שצריכים לקבל את התורה, ואיכן, לשון יחיד, כאיש אחד בלב אחד. כל אחד אהב את כולם, דאג לכולם, כאיש אחד בלב אחד. זה אחד מההכנות ללימוד התורה. ולמה? מה הקשר בין זה לבין לימוד התורה? בתורה יש הרבה מאוד חלקים. ועם ישראל מורכב מהרבה מאוד נשמות. כמו שיש חלק בין החלקים של התורה, יש קשר בין החלקים של הנשמות. וכל אדם מחובר במיוחד למקום מסוים בתורה. אבל על ידי שהוא חלק מהאומה כולה, חלק מעם ישראל, אז הוא מתחבר לכל התורה כולה. אם אדם, מבחינה נפשית, מרגיש את עצמו מנותק מהאומה, יש לו שנאה, כעס על כולם, אז זה מגביל אותו ביכולת ללימוד התורה. כי חסר לו באורות של המקומות ששייכים לשאר עם ישראל. יש לו את האור הפרטי שלו, את האור של כללות התורה גם, אבל לא את האור הפרטי של כל אחד ואחד. אבל אם אדם אכפת לו מכולם, וזה אפילו אם זה לא מתבטא לו באופן מעשי משהו מיוחד לעשות, פה שם עוזר לאחרים לפי ההזדמנות, לא משהו, אין לו איזה ארגון לעזור או משהו, פשוט, אבל הוא אוהב את כולם, רוצה בטובתם של כולם, זה נותן לו את החיבור הרוחני לכל השורשים של התורה, שבהם מחוברים כל עם ישראל, כל אחד במקום שבו שורש נשמתו נשרש בחיבור האלוקי של התורה. אז זה אחד מהתנאים, מההכנות למעמד הר סיני. כמה שיותר להשתדל תמיד להיטיב לזולת, להיזהר לא לפגוע בזולת. זה כל כך מצוי הדבר הזה.